מלבד ההצהרות, ההבטחות ומטחי הכבוד, מכאן מתחילה העבודה האמיתית, היומיומית והמחייבת, בדרך לפסגות שאותן אנחנו התחייבנו כולנו לכבוש, כדי להגיע, כדי להשפיע וכדי להבטיח לכולנו עתיד ותקווה. לא קלה היא הדרך, אמר המשורר, אבל רק מי שהלך בה יודע כמה היא יפה. Oh,
לכם, בואו תישארו איתנו, תישארו איתנו חברי קולות רפאל, כי אנחנו רוצים באמת להודות לכם ולהודות לכולכם, גבירותיי ורבותיי, לאנשי רפאל על ההתגייסות. תודה לרקדני פרויקט צעד וחצי בניהולה של עיר החייקים שחוללו כאן הערב, מגיע להם. תודה לכם, חברי קולות רפאל, שהוכחתם לנו שאתם מכירים עוד כמה צלילים חוץ משריקות הטילים. תודה לצוות הצילום של בית הספר רודמן שמתעל את הערב הזה. תודה לשרון ינאי על הצילומים המרהיבים שראיתם כאן. תודה גדולה לרמי שולר, המתופף שלנו הערב. תודה ליוני בר שתיעד את הערב הזה במצלמת הווידאו שלו. תודה גדולה לאנשי עיריית קריית ים על ההפקה והביצוע. תודה לכם, התלמידים, המורים, ההורים והמתנדבים, לכולכם, לכולנו, בהצלחה. ועכשיו, התקווה. תודה רבה לכולכם, ערב טוב.